אתה לפעמים מתפלא, רגע, למה הוא ענה לו ככה? למה הרב ענה לו ככה? מחילה מכבוד הרב, למה? אין אדם עומד על דעת רבו אלא אחרי 40 שנה. 40 שנה לקח לעם ישראל להבין מה משה רבנו אמר. רק אחרי 40 שנה, כך כתוב שם, ולא נתן לכם אדוני לב לדעת ועיניים לראות בלתי היום הזה. 40 שנה לקח להם להבין מה אמר משה רבנו. חשבו שהוא טועה חלילה בר מינן. אבל משה רבנו זה משה רבנו, זה לא אתה. משה איש האלוהים. תפילה למשה איש האלוהים, חציו ומת האדם, חציו ומת האדם, אין לך מושג בהבנה מה זה משה רבנו. הגדולה והעוצמה של אדם שבכלל שום קשר בינו לבין העולם הזה, שום קשר בינו לבין חומר, לבין גשמי, כלום, הוא לא קשור לעולם הזה בכלל. הוא סולם מוצא בארצה וראשו מגיע השמיים, הוא לא פה. יעקב אבינו, אין לו שום קשר לעולם הזה. זה אנשים שלא קשורים לפה בכלל. כל הפעולות שלהם החיצוניות שנראות כגשמיות, הכל זה רוחני, אין להם שום קשר לעולם הזה. שום כלום. היה פעם. תשמעו, אני רוצה לתת לכם, יש מלא סיפורים על זה. לא עולה לי עכשיו בראש, אבל אחד הסיפורים, שסיפרתי לכם אותו פעם. אבל זה תמיד נותן, זה מביל. פעם באו לרב משה פיינשטיין עליו השלום. הרב משה פיינשטיין היה גאון עצום. היה גאון עצום, תמיד חכם, מפחיד, מפחיד. הוא היה ענף ברמות שאין דברים כאלה. והאיש משה ענף מאוד, ממש ככה. מרן הרב עובדיה, עם כל גדולתו, שהגיע לארצות הברית, אמרו שהוא התרגש. אמר, אני מתרגש מאוד. הוא אמר, אתה מתרגש הרב, אומר לו. אומר, אני הולך לפגוש היום את גדול הדור, את הרב משה פיינשטיין. אומר, אותו יום הרב היה אצל מלאכים ורוזנים. אומר, בכלל, יאללה, בוא נו, יאללה, נלך. מה שהגיע לרב פיינשטיין, אומר, הוא כולו היה אחוז ברטט. וואו, אני הולך לפגוש את גדול הדור. שהרב פיינשטיין ראה אותו, רעד בעצמו, אני רואה את גדול הדור, כן? ככה עובד. אבל הרב פיינשטיין היה תלמיד חכם מפחיד, תלמיד חכם עצום וענב. אתם יודעים, תארו לעצמכם ש... היום אחד נכנס לכולל ואומר ככה, הרב, כולם משתובבים. אני הרב, אתה הרב, אני הרב. כולם רבנים, ברוך השם. ואמר, כולם רבנים. אבל הרב פיינשטיין הלך ברחוב, וקוראים לו משה, הרב משה פיינשטיין. אחד צועק לבן שלו, משה! אז הרב פיינשטיין ניגש אליו, אומר לו, כן, מה אתה רוצה? הרב, חס ושלום, אני אקרא לרב משה. אומר לו, קוראים לי משה, אני לא מבין מה אתה שואל. אני אגיד לרב, אני לא מבין מה אתה רוצה, קוראים לי משה. חס ושלום, הרב, לא התכוונתי לרב. זה לא נתפס.